עם היד על הטלפון, מחכה לך שתתקשרי, ובודק את הפקס שלי, מוודא את החיבורים, הודעות הן במשיבון, התיבה הקולית ריקה, הדבר כבר היום עבר, ואין דואר עד מחר. אז איפה את עכשיו? על איזה כוכב או אב? אז איפה את עכשיו? גם לבד המאוהב. טלפתיה זה חד צדדי, לפחות במקרה שלי, תחזיר לי את הבקבוקים, אין השם במדורה אצלי. השליח לא יכול היום, הקטנוע במוסך, היונים מסרבות לעוף, והמוס הוא מסובך. אז איפה את עכשיו? על איזה כוכב אוהב? אז איפה את עכשיו? גם לבד המאוהב. עם היד על הטלפון, מחכה לך שתתקשרי, ובודק את הפקס שלי, מוודא את החיבורים.